שלום, אני דני נועם. תודה שהצטרפתם אלינו. האם ידעתם ש70% מהעובדים מדווחים שהם לא מרגישים כל שייכות לארגון שהם עובדים בו? האם ידעתם שההפסדים למשק הישראלי כתוצאה מהפריון והמוטיבציה הנמוכים של עובדים אלו מוערכים בעשרות מיליארדי שקלים לשנה? דמיינו לעצמכם את ההצלחה שיכולה להיות לעסק שיצמצם את מספר העובדים שלא מרגישים שייכות לארגון. בעצם, למה רק לדמיין? עסקים רבים ברחבי העולם נקטו בגישה ניהולית שונה וצמצמו מספר זה באופן דרסטי. בין הארגונים האלה ניתן למצוא את טויוטה, נורדסטרום, גור, סאות'ווסט איירליינס, אמזון, איסקר, גוגל, ווירפול ורבים אחרים. הרוב המוחלט של ארגונים אלו גוברים על מתחריהם בפרמטרים של חדשנות, שביעות רצון לקוחות, נאמנות עובדים, התנהגות אתית וביצועים כלכליים. מחקר שנערך בקרב 50 ארגונים בינלאומיים גדולים הראה שארגונים אשר אימצו את העקרונות החדשים משיגים בממוצע רווחיות תפעולית כפולה מזאת של הארגונים המסורתיים. ארגונים רודניים משיגים פחות מ10%. הארגונים הקלאסיים משיגים קצת יותר מ14%, והארגונים שאימצו את העקרונות החדשים משיגים יותר מ27%. התנהלותם של ארגונים אלו אינה סוד. ניתן ללמוד מהם וליישם שיטות וכלים מוכחים. אז איך עושים זאת? על מנת לדעת כיצד ניתן לשדרג את ביצועי העסק, עלינו להבין תחילה את מהותו של עולם העסקים במאה ה-21. תסתכלו סביבכם. עולם העסקים של המאה ה-21 הוא עולם שונה מזה שהכרנו אך לפני מספר שנים בודדות. זה עולם עסקים גלובלי, בו כל בית מלאכה מתחרה עם מפעל בסין, וכל דוכן בקניון מתחרה עם חנות וירטואלית באינטרנט. זהו עולם בו מודלים עסקיים חדשים ממוטטים את העסקים המסורתיים. העיתונות הכתובה מוחלפת על ידי אתרים ובלוגים, וחנויות הספרים מוחלפות על ידי אמזון. אף תחום עסקי אינו מוגן מפני המודלים החדשים. זהו עולם של לקוחות דעתניים שרוצים מוצרים ושירותים מעולים. הם יודעים כיצד להשוות במוצרים וכיצד לעמוד על שלהם. הצעד הראשון לקראת שינוי ושיפור העסק הוא בהבנה שמטרת העסק, כל עסק, שונה היום ממה שהיינו רגילים בעבר. פעם, מטרתו של העסק הייתה לייצר מוצרים או שירותים ברמת איכות סבירה ובעלויות נמוכות. עסק שעשה זאת הצליח בדרך כלל למכור את מרכולתו ולהשיג רמת רווחיות נאה. לא עוד. מטרתו של העסק היום היא להפתיע ולענג את לקוחותיו, כל יום מחדש. רק כך ניתן היום לשמור על הלקוחות ולהשיג לקוחות חדשים. עסקים שרוצים לעשות זאת זקוקים לעובדים מלאי מוטיבציה. עובדים יצירתיים שמוצאים כל יום דרכים חדשות כיצד להפתיע את הלקוחות. עובדים חדורי תחושת שליחות שיעשו תמיד מעל ומעבר על מנת לספק ללקוחות מוצרים ושירותים ייחודיים וללא רבב. קשה מאוד לבנות מוטיבציה ויצירתיות בתרבות ארגונית המקובלת היום. זאת תרבות ארגונית המבוססת על עקרונות ניהוליים שפותחו בתחילת המאה ה-20 והתאימו לעידן אחר. על מנת להגביר בצורה משמעותית את היצירתיות ותחושת השייכות של העובדים, יש לאמץ שיטות, כלים ועקרונות ניהול חדשים. אלו השיטות, הכלים והעקרונות שארזנו יחד בערכת ההישרדות הארגונית. בניית חזון ברור וידוע שמחליף את שיטת המקל והגזר המקובלת היום לצורך חידוד ומוטיבציה. עובד שמבין ומזדהה עם החזון הארגוני מונע ממוטיבציה פנימית ומרצון עז לתרום להשגת החזון. הגדרת ערכים ברורים וידועים המחליפים את הנהלים והחוקים שמנסים להסביר לעובדים מה אסור ומה מותר. התנהגות אנושית לא ניתנת לתמצות בתוך נהלים וחוקים. לכן תמיד יימצאו עובדים שיקפו את הנהלים. ערכים לעומת זאת מגדירים את כללי המשחק בצורה רחבה ומאפשרים לכל אחד להתאים את התנהגותו ולבחון את עצמו בכל רגע ורגע. גיבוש אסטרטגיה בדרך להגשמת החזון. האסטרטגיה מאפשרת להפוך חזון למציאות ומגדירה כיצד העסק יצר ללקוחותיו מוצר או שירות ייחודיים שלא ניתן למצוא אצל המתחרים. אימוץ עקרונות ניהול חדשים המחליפים את העקרונות הישנים.
צמצום היררכיות, עבודת צוות, למידה מתמשכת, חדשנות, התמקדות בטווח הארוך ועוד. כל עסק ימצא בין העקרונות החדשים את אלו שמתאימים לו, ויאמץ אותם בקצב ובסדר הנכונים לו. אימוץ דפוסי התנהגות המאפשרים יצירתיות ומחזקים את האנרגיות של העסק. תקשורת פתוחה, אמון הדדי, פתיחות, מתן משוב ועוד. כל אלו יהפכו את מקום העבודה למקום שמגיעים אליו בשמחה ויוצאים ממנו עם הרגשת סיפוק. בניית סביבת עבודה נעימה שמטעינה את העובדים באנרגיות ומאפשרת להם להגשים את עצמם ואת החזון של העסק. עד כאן בקצרה הרציונל שעומד מאחורי ערכת ההישרדות והרכיבים של הערכה. אני רוצה להאמין שהתחברתם לרציונל, ובטוח שהבנתם את מהות הרכיבים. אך מכאן ועד להטמעת הערכה בעסק, הדרך עוד ארוכה.